שלום אלבז, אגב זירה הצפונית, מתמודד הבחירות לעיריית צפת, שלום. בוקר טוב. שומעים אותך, תגיד, אנחנו אחת לשבוע מראיינים פה איזה, אחת ליומיים מראיינים פה איזה מתמודד בבחירות למועצות מקומיות. וכולם לא רוצים שהם יצאו. ואף אחד לא רוצה, כן. אף אחד לא רוצה, כולם מבינים שזה הבל, כולם מבינים שיש 500 אלף איש מגויסים, ועוד המון המון אנשים שאין להם ראש לזה ואין להם שום מוטיבציה לעסוק בזה. ולמי יש כוח לזה? ותסביר לי אתה מה המצב בצפת. אולי בצפת המצב אחר, ואתם רוצים נורא לדהור לבחירות מקומיות. בזמן מלחמה, כן. מאוד, מאוד משמח אותי לשמוע את כל ההקדמה שלכם, כי זה בדיוק האישו. המדינה, הממשלה, מנותקת מהעם, מנותקת מחיילי המילואים, מנותקת מהמתנדבים. עזוב, מעבר לחיילי המילואים שמתגייסים ומגויסים ונמצאים בעזה כבר 80 יום. יש לא מעט מתנדבים ומתנדבות. אני ביום שבת, השביעי לאוקטובר, הקמתי חמל, שמאותו רגע החמל הזה פועל 24/7. לתת אוכל לחיילים, להביא ציוד חורף וציוד להיגיינה אישית לחיילים, להחלס בחודשיים הראשונים את כל התושבים שהיו תחת אש, למצוא להם בתים ואיפה לשעות. אנחנו היינו עסוקים בזה, אנחנו היינו העורף הסופר חזק של המדינה, הרבה יותר חזק מהממשלה. מה קורה עכשיו? פתאום הם לא רוצים, פתאום נוח להם שיהיה בחירות. אותי לא מעניין ההסקנות שבליכוד, אני אומר את זה כאיש ליכוד, כן? בליכוד דואגים שמה יאבדו רשויות, ובשעת רוצים כל עוד הם אוחזים במשרד הדתות למנות רבנים. אותי זה לא מעניין. אני דורש מ-120 חברי הכנסת לומר בכל ברור, כל שלא משתמע בשתי פנים, מי בעד חיילי המילואים והמתנדבים הרבים שמחזיקים את המדינה שלנו כבר חודשיים וחצי, ומי מעדיף פוליטיקה זולה, דילים, ג'ובים והסקנות. מגיע לנו לשמוע את זה בצורה ברורה שלא משתמעת לשתי פנים. עם ישראל ידע לעשות את הבחירה שלו. אנחנו, וגם אני כאיש ליכוד, ידע לעשות את הבחירה שלי, וידע גם לבוא בחשבון עם אותם אנשים בפריימריז הקרוב. כאיש ליכוד, אני פקוד לליכוד מגיל 17, פקדתי רק בשנה האחרונה מאות מתפקדים בצפת, טיפיתי שפריימריז לא היה פריימריז, שטויות, אני רץ עצמאי, אבל אני מאוחזב ופבוע מאוד. אני קורא שאדון אופיר כץ לוחץ על ביבי וביבי משנה את ההחלטה, משה את זה, לא רוצה להעלות את זה לדיון, אני מתבייש. מה אתם עושים בסוף? בזמן מלחמה אתם עסוקים בג'ובים, בלדאוג לדילים, לסדר כל מיני תפקידים. שלום, שלום. איפה העדפה למי שלוקח חלק בנטל? שלום. זה מה שאני שואל. שלום, אבל אומרים אלה שמצדדים בבחירות המקומיות, תקשיב, א', אנחנו לא נעצור פה את המדינה, כי זה ניצחון לאויב. ב', יש מועצות מקומיות לא מתפקדות, יש מועצות מקומיות שראשי מועצה בהם צריכים לעשות שם, להחליף אותם, יש מועצות מקומיות שחייבים לרענן שם בצורה משמעותית, ואם נחכה עכשיו עד סוף המלחמה, אולי נחכה עד שנת 2025. לא יודעים מתי המלחמה תסתיים. מה נעשה? אתם צודקים במיליון אחוז, אז בוא אני אשיב גם לזה. אותם אלו שאומרים שזה אי אפשר לדחות וצריך לחזור לשגרה, הם יושבים באולפנים, גם אצלכם. הם יושבים וכשמדברים איתם על בחירות, הם פתאום נחרדים. לא, מה פתאום? עכשיו מלחמה, בחירות יפלגו את העם. אתה יודע מה? הם צודקים במיליון אחוז. אבל למה יש שפה אחת כשמדברים על בחירות לממשלת ישראל, ושפה אחרת כשמדברים על הרשויות המוניציפליות? אמת. אתה יודע למה? כי הם רוצים לשמור על הכיסא שלהם. הם לא מתקלים על העם. ואני אומר את זה כאיש ימין, שכל חיה בצביע הליכוד, ומגיל 17 מתפקד למפלגה הזו, אני מרגיש שראש הממשלה והמפלגה שלי בוגדים בי. שלום אלבז, דברים ברורים, ואני משוכנע שהם הגיעו למי שהם צריכים להגיע, ובטח תקבל קרוב שיחת טלפון. אחד. משפט אחרון, כן. מעבר לכל ההסבר וההיגיון מאשר לחיילי המילואים ולמתנדבים, אני רוצה לשאול אתכם, כן. כאזרחי ישראל, כן. כשאתה פותח את הטלפון ב-6 בבוקר ומקבל כן. את הוואטסאפ, הותר לפרסום. כן. מעניין אותך פוליטיקה, אתה תצא לא. להצביע בכלל. לא. ברור שלא. תודה רבה, זו התשובה. תשובה מצוינת. שלום אלבז, מתמודד הבחירות בצפת, תחזקנה ידיך, אני מקווה שלא נצטרך לשוחח איתך בבוקר שאחרי הבחירות האלה, כי הן פשוט לא תתקיימנה. תודה, שלום. גם אני. תודה רבה, יום טוב.